חיכתה לג'סטין ביבר היום מתחת למלון שלו. הפגנה מאוד לא נעימה חיכתה לו ברחוב, ממש ביציאה מהמלון ברחוב הירקון בתל אביב. פעילי זכויות בעלי חיים ערכו הפגנה מדממת שמכוונת הישר לביבר ולתקשורת הבינלאומית, נגד העובדה שג'סטין נוהג ללבוש פרוות אמיתיות, מכות חשמל ועינויים לא שווים את המילים. זה המסר שלהם. בין המפגינים גם זוכת האח הגדול טל גלבוע, שהכינה לזמר שלט לא מאוד נעים, שבו ביבר נראה לובש פרווה לצד חיה שחוטה. כוכב בסדר גדול כמו ביבר לא אוהב כותרות כאלה שיכולות לחלחל מכאן לאתרים ולמהדורות בכל העולם. בקיצור, TMZ, לא צריך יותר מ-20 איש עם מגפון ותמונות כאלה כדי לייצר כותרת בעניינו של ג'סטין. לא רק כותרת, אולי הוא פשוט צריך ללבוש פרווה, שזה נגיד. בהצלחה עם זה, אם עשינו את זה, אז בכלל טוב. Vamos.